השנה די עמדתי במקום, והדבר היחיד שהשתפר זה המנטליות והניסיון. כאילו, אני בדיוק מי שהייתי מבחינת סקילים ודברים כאלה בשנה שעברה. השנה הבאה, בשנת 2019, הולכת לבוא ממש חזקה. אני יודעת את זה. יש שם גיליון, נגיד. לא יודע ללכת על הידיים, אז יהיה לי פדיחות. אני ליין אחד, אז אם אתם רוצים תסתכלו. המטרה זה להיכנס לעשירייה, קצת כבד, אין סנט פושאפ, באמת דברים שאני אוהב, נחכה מה יהיה בגמר, בינתיים אבל טוב, סך הכל אווירה טובה. עוד מעט נכנס למקצה הרביעי, עכשיו מתחמם, נכנסו לחתור קצת, ונלך לדבר עם רון כפרי, צריך להוריד את אבא שלי מהמקצה הרביעי. בשנה שעברה אבא שלי קרע את הבייספס, בזמן שעשה סנאצ'ים ולא עזב אותו, בזמן, אז הוא קרע את אחד הראשים של הבייספס. ילדים שמתחרים אצלי מדהימים. חלקם היו במעמד של גיימס, שזה 20 מתוך הבני נוער הכי טובים בעולם. אני לא מאמר, אבל אני... אם זה ימשיך כמו שצריך, אני חושב שאני יודע איך יראה הפודיום, או איך שאני רוצה שהוא יראה.